כמה פעמים ויתרתם על עבודה חלומית רק כי היא דרשה אנגלית? וכמה פעמים כשהתחלתם רעיון פתאום קפאתם? האמת שאני מכירה את זה ממש טוב. אני זוכרת שבאחד הרעיונות הראשונים שלי לחברה גלובלית שאלו אותי איך אני מביאה מועמדים חדשים, איך אני מגיעה אליהם, ובמקום להגיד רפרל אמרתי חבר מביא חבר, כלומר friend bring friend, מביך. בלחץ המוח פשוט מתרוקן, מכירים את זה? אתם כאילו מכירים את המילה, אתם יודעים לדבר, אבל בזמן אמת שום דבר. אחרי הרבה שנים של ניסיון ואמת אין ספור רעיונות של מועמדים, אני יכולה להגיד לכם, סוד קטן, זה לא באמת משנה. אף אחד לא מחפש שלמות, אם תטעו פה או תטעו שם באחד המילים, אף אחד לא ישים לב. העיקר זה הביטחון העצמי ומה שאתם משדרים. אז די לפחד מאנגלית, אף אחד לא יפסול אתכם כי אין לכם את הדקדוק המושלם. אני לא אומרת שלא צריך להתכונן ולבוא מוכנים ולהתכונן כמובן לשפה שהיא לא שפת האם שלכם, אבל אף אחד לא יתייחס אם אתם טועים כאן או טועים שם. העיקר זה הביטחון, זה היכולת שלכם להראות שאתם מדברים למרות שאתם יודעים שזה לא מושלם, אפילו תצחקו על עצמכם. באמת זה מה שגורם למראיינים מולכם להתקרב ולרצות בטובתכם. אתם כמובן מוזמנים לכתוב לי, ואני אשמח לעזור לכם לעשות סימולציה לפני רעיון. שיהיה מלא בהצלחה.